תקשיבו, אני ממש לא תכננתי לצלם ולוג היום. אני בלחץ היסטרי. כאילו, אני חושבת אולי לצלם ולוג ירגיע אותי איכשהו, לא יודעת. אמרתי, טוב, נו, אני אשתף אתכם מה קרה עכשיו. אני לא דרמטית, אבל במקרה הזה כן. שיתפתי את זה גם בסטורי באינסטגרם שלי, ואנשים רשמו לי מה לעשות. אמרתי להם לא להלחיץ אותי, כי אני במילא לחוצה, אבל מה שרשמו לי ממש הלחיץ אותי, למרות שכאילו זה לא היה בכוונה, אבל אוף, כאילו הם רק רוצים לעזור. היום יום שישי, שעה כבר 10:27. אתם יודעים, קמתי בבוקר, שתפתי פנים, הכל טוב ויפה. שתפתי את הפנים עם פילינג, יכול להיות שזה בגלל זה, או שלא, לא יודעת, בגלל שיש גרגירים קטנים. אין לי מושג. אחרי שאני מסיימת לשטוף פנים, אני מרגישה שתקוע לי משהו בתוך העין הזאת. כאילו משהו ממש בפנים. אני שוטפת את הפנים כמה פעמים ממים, ככה מנסה שזה יצא, וזה לא יוצא. אז שפשפתי את העין, אחרי זה בדקתי בגוגל וראיתי שאסור לשפשף את העין. אני מקווה שלא עשיתי את זה עוד יותר גרוע ממה שזה. ואני רואה שכאילו תקוע לי משהו בתוך האישון. אני לא יודעת אם תצליחו לראות, אבל כאילו יש איזה נקודה לבנה בתוך האישון שלי. ברור שבדקתי ישר לראות אם יש תור לרופא, לרופא עיניים, אבל לא, יש רק ביום שני. ועד יום שני אני לא יכולה, כי א', ביום שני אני בכלל לא בבית, יש לי עבודה, ואני יודעת שהבריאות יותר חשובה מהעבודה, אבל יום שני רחוק, היום רק יום שישי, וזה כואב לי לסגור ולפקוח את העין. כל פעם שאני ממצמצת, אני מרגישה את הדבר הזה מכאיב לי. קרה לכם משהו כזה? כאילו, מה עשיתם? אז מה שעשיתי, פשוט קבעתי שיחת וידאו. מסתבר שאפשר לעשות את זה גם בוידאו ובטלפון, ולא רק פיזית, למרות שאני כן אצטרך שיראו את זה פיזית, כי חברים, לא מספיק אני לא רואה בלי משקפיים. זה שאני לא אראה בעין הזאת, זה כל כך מלחיץ אותי, כי אני במילא לא רואה טוב. וזה גורם לי עוד יותר להעריך את זה שאני יכולה לראות. אפילו שאני רואה מטושטש, שאני אומרת ברוך השם שיש לי את היכולת לראות. זה משהו שהוא כל כך לא מובן מאליו. יאללה, כבר שיגיע התור שלי. אני באמת לא יכולה להמשיך לעשות כלום. זה כל הזמן בראש שלי, כאילו, יותר נכון בעין שלי. אם אני לא אראה בעין הזאת, וואי, אני ממש מפחדת. יו, אני חייבת להפסיק להכניס את עצמי לסרטים. בא לי לבכות, אבל עדיף שלא, כי אני רוצה עוד יותר שהעין תיפגע. אני מנסה להרגיע את עצמי. יו, הלב שלי דופק ממש מהר. אלה החיים, הפתעות. איזה כיף. אם שרטתי את האישון שלי, מאחרת לי כבר בעשר דקות. אם לא הייתי כזאת לחוצה, לא היה אכפת לי שהיא מאחרת לי. הנה, אומייגה, זה מתחיל. שלום. היי. כואב לך משהו? כן, זה כואב כשאני ממצמצת, בתוך העין. תתקרבי טיפה למצלמה. תורידי משקפיים. אני אשאיר לך הפנייה למיון עיניים. סבבה, אין בעיה, תודה. בטח אמא שלי, מה זה תלחץ? אני שונאת לספר לה דברים כאלה. היא לפעמים נלחצת יותר ממני, והיא יכולה להלחיץ אותי עוד יותר. מיכי. מה קורה? בסדר, מה קרה שפרסמת? לא הבנתי. משהו בעין חלילה? ראית את הסטורי, בכל מקרה, עכשיו היה לי שיחת וידאו עם הרופאה, אני פוחדת גם שזה יזדהם או משהו, אני רואה משהו לבן כאילו תקוע לי בעין. משהו לבן? תקוע בעין? לא יודעת, זה נראה כמו קוץ, אני לא רוצה סתם להגיד, אבל זה נראה ככה. אוי אוי אוי. אני מחכה שהיא תשלח לי את ההפניה למיון עיניים. אם יגידו לי ניתוח בעיניים. לא, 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 ינסו להוציא את זה כנראה ויעשו לך הרדמה עם טיפות מ אבל אני מקווה שלא, אני מקווה שיסתכלו ויראו מה זה, אין לך מה לדאוג. אני אתקן אותך, אני מקווה שזה סתם. אם יש איבר שלא הייתי מוותרת עליו בחיים, זה עיניים. אני באמת כל כך מעריכה את העיניים שלי בגלל שאני לא רואה כזה טוב. כן, גם אני, כשסבא לא רואה, וגם היה לי תלמיד ועדיין, אנחנו ידידים טובים. תלמיד בתואר שני שהוא נולד עיוור. גם את זוכרת שעשיתי את הסרטון הזה פעם בערוץ הראשי שלי, של ה... קצת אחר על העיוורון, כן. הלו? ניקיטה? כן. אתה יכול לבוא איתי למיון? למזלי יום שישי זה יום קצר אצלו בעבודה. אני לא אצטרך לחכות לו הרבה. לא רציתי להוציא אותו מהעבודה, כי הוא כן צריך לעבוד. אני יכולה לחכות שעה וחצי, הכל טוב. בשנייה שהוא יגיע ניסע, בינתיים אני אערוך ולוג. כי אני חייבת להסיח את דעתי, כי אני יותר מדי חושבת על זה, ואני לא רוצה להפסיק לגמרי את כל מה שרציתי לעשות היום. תכלס, רציתי להעלות את הוולוג הזה היום,
אבל זה לא יקרה, אני אעלה אותו ביום אחר. הגענו לרמב"ם, כאן המיון. חדר 3. תודה רבה. ולוגים ליוטיוב. כן. ספרי לי בינתיים למה הגעת. יש לי משהו בעין, אני לא יודעת מה זה. עין ימי, נכון? כן. אלרגיה לתרופות איפה? לא, לשום דבר. לחץ דם תקין. זהו מיכל, תודה. תולכת לשם. טוב, אנחנו ממשיכים לחדר הבא. עכשיו היא רק עשתה לי בדיקת לחץ דם, אז עכשיו אני צריכה ללכת לרופא עיניים עצמו. מקווה שיגלו את הבעיה, כי זה מתחיל לפגוע לי בראייה. אני כאילו רואה את הדבר הזה באישון שלי, ומרגע לרגע זה נהיה יותר ויותר כואב בעין. הנה, זה אמור להיות כאן. מחלקת עיניים קומה 2. מעלית. נראה לי זה כאן. מחכים בתור. היא שמה לי עכשיו טיפות בעין וזה עוזר, עכשיו אני לא מרגישה את הכאב. אני בשיחת וידאו עם אמא שלי. כן, בריאה. בדיקת ראייה, תחזיקי את זה בבקשה. מה את רואה? איפה זה? למעלה. 276 7596. אפשר גם לנחש? 7-8. זה לא מספר? תנסי שוב. תורידי את המשקפיים בבקשה. למעלה. למרות שזה לא בעין שמאל, זה אמור לסור? עשו את זה כמה שניות. כשאני אגיד לך, את צריכה להישאר כל הזמן צמודה קדימה. אוקיי. תצאו אחרת את אחורה. אוקיי. כדי שתהיה יציבה. תמקדי את המבט ועין שמאל, תסתכלי על משהו. כדי לא לזוז, כדי שאני אוכל לגרד את הלבן הזה. אין בעיה. זה לא יחרב לך, כי את מרדמת. נשאר. עכשיו לא לזוז, בבקשה. זהו, עשיתי את זה. למטה, הרגליים. אני הופך את הפף לראות אם יש עבוד לך. גרדי, רסורב. ויש לך שם שפשוף קטן, הקרנית, אחד האיברים הכי רגישים בגוף, אז יהיה לך קצת כאבים בגלל השפשוף הקטנטן יותר. אם חד וחלילה יש לך החמרה בכאבים, ירידה בראייה, עוד היה מתגבר משהו כזה, תחזרי קודם, זה יכול להיות סימן של זיהום. אין בעיה. תודה רבה, שבוע טוב. טוב, יצאתי מהמיון. וואו, כמה זמן חיכיתי בתור. כבר באיזשהו שלב אמרתי לניקיטה ללכת, כי לא עשינו קניות בסופר והסופר עוד שנייה נסגר. 10 דקות לפני שהיא אמרה לי להיכנס, אחרי שחיכינו כמה שעות טובות, אז אמרתי לניקיטה ללכת. אם הייתי יודעת לא הייתי אומרת לניקיטה ללכת, אבל לא נורא. כנראה שזה הביא לי מזל סתם. וואלה, ניקיטה אמר לי שזה יהיה יום שלם במיון, וחשבתי שהוא סתם אומר, אבל לא, הוא צדק. הגעתי לכאן ב-13:30, ושתבינו, השעה כבר 7:16 בערב. אני הייתי בטוחה שאני אהיה פה כל הלילה כבר. זה היה תור ענק. אנשים כאילו גם היו ממש לחוצים בגלל שזה יום שישי וקידוש ושבת. נכון, מקום יפה. הגעתי לגן עדן? מה זה? בכל מקרה צדקתי. ממה שהיא אומרת נכנס לי איזשהו גוף זר, שזה כנראה איזשהו גרגיר, והיא הצליחה להוציא אותו. היא פשוט הרדימה לי את העיניים ככה שלא הרגשתי בכלל שהיא מחדירה לי כל מיני דברים לאישון שלי. באותה שנייה שהיא הוציאה את זה גם העיניים שלי פתאום לא כאבו, למרות שהיא אמרה לי שכן, זה בגלל ההרדמה. היא הוציאה את זה ממש מהר, לקחה איזה צמר גפן, איזה משהו שדומה לפינצטה אבל זה לא, משהו כזה שנראה שפיצי, לא זוכרת, והיא אמרה לי שזה ממש מסוכן, כי זה היה לי בתוך הקרנית של העין וזה ממש עלול לפגוע בראייה שלי. אז היא הביאה לי מרשמים, אסור לי לשטוף את הפנים במים ביומיים הקרובים. זה מעניין אתכם בכלל מה שאני אומרת? לא משנה. והיא קבעה לי ליום ראשון הזה תור לרופא עיניים, למרות שזה מצחיק כי באתר לא היה בכלל תור, היה רק ליום שני, אבל לא משנה. תודה רבה לרופאה המקסימה, כי היא באמת עזרה לי. אני הייתי בטוחה שהם לא יצליחו, אבל הצליחו, ואיזה כיף.
אני באיזשהו שלב הייתי סקפטית, כי מלא אנשים שם הפחידו אותי, כאלה שגם חיכו בתור, אמרו לי כאילו הרופאים כאן לא עוזרים ולא הצליחו פעם קודמת לפתור את מה שיש לי בעין. היו שם כמה תלונות, אז ממש פחדתי שגם לי יהיה ככה, אבל לא, אז אני מבסוטה. והיא אמרה לי שיש מצב שזה פגע לי בראייה, אני מאוד מקווה שלא. אני אעדכן אתכם בסטורי באינסטגרם, מוזמנים לעקוב. אני לא רוצה לעשות לייזר בעיניים, כאילו אני מקווה שאני לא אצטרך, או איזשהו ניתוח עיניים, לא יודעת. רק עכשיו החלפתי למשקפיים חדשים ואני רואה איתה ממש טוב. טוב, די, מיכל. וניקיטה באה לאסוף אותי. משהו מעניין שבחיים לא הרגשתי, כשהיא שמה לי את החומר מרדים בעיניים, אז אני פתאום מרגישה שהיא הרי נוגעת לי בעיניים עם המכשירים האלה, ואני מרגישה כאילו מישהו מזיז לי את העין, אבל אני לא מרגישה אותה. כאילו פתאום אני רואה שהאישון שלי זז לבד ואני לא מזיזה אותו. זה היה כאילו כמו שמחליפים שקופית במצגת, אז ככה זה הרגיש לי. ואני כזה, אומייגאד, העין שלי זזה לבד בלי שאני מזיזה אותו, מה קורה כאן? זה היה מגניב אבל מפחיד באותו הזמן. או, פרחים! רוצה שאני אביא לך פרחים? לא. אוקיי. סיימנו, שתי שניות ובחוץ. הגעתי. קניתי. הגענו הביתה, סוף סוף. עכשיו אני אתן לך את הכבוד לחתוך לי את הדבר הזה מהמיון. אני חופשייה. בבקשה. יש לנו כאן. 3 פעמים ביום הטיפות וה... זה, אוקיי. משחה? אימא, שמאלה. זה הטיפות עיניים, זאת המשחת עיניים, אבל מה שכן, אני רוצה לשטוף את הפנים מסביב, כי בכל זאת מלא לחלוך יש לי על הפנים. חשוב לשטוף פנים גם בערב. אני אעשה את זה עם מגבת לפנים שמסירה איפור, אבל אני פשוט אשתמש בה כמו מטלית לחה. איך המגבת הזאת? וואלה, לפנים. פשוט כי אני מרגישה שאני כולי מזיעה. או, מרענן. את לא תאהבי את השיטה. למה? אוי! לפתוח את העין. ככה אני צריכה למרוח את המשחה. ניקיטו שהוא מומחה בטיפות עיניים, אז הוא ישים לי. מומחה בטיפות עיניים. כאילו אני בוכה, ניקיטה העלים אותי, בגלל זה אני בוכה. מה פתאום? אל תאמינו בה. שקרן. אומייגאד. עברנו למשחה. איך. אומייגאד, איך זה נראה. יואו, איזה מוזר זה. למרוח עם האצבע שלי. כן, הנה, כמו שפה. מוש מוש. ייי, אז מה למדנו מהוולוג הזה? לא להכניס חפצים זרים לעיניים שלכם. גם, למרות שזה לא היה בכוונה, אבל במילים אחרות, בריאות לפני הכל. זה הכי חשוב, לא לחכות עם זה. כשיש ספק, אין ספק. אז לכו, תטפלו בזה, תהיו בריאים, אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום מהמם מושי מוש. ביי!